איי איי מריה, מריה מן ההריה, לחמיש שנים למחפש חתן אביה, והסיכוי מובן שלה ימצא חתן, אבל אז תהיה לה כבר זקן. איי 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 מריה, מריה מן ההריה, לחמיש שנים למחפש חתן אביה, והסיכוי מובן שלה ימצא חתן, אבל אז תהיה לה כבר זקן. אחת קרייז לה, ובלי מיליון לדעתה, לא בא לגמרי בחשבון. אוי מריה מריה, דואג לך כך אביה, מה יהיה הסוף אין חתן בנהריה? אך גברת היא עדיין בוחרת עם לך, אין אחרת לשם. ובלי מיליון לדעתה לא בא לגמרי בחשבון. אוי מרים מריה, צועק לך כך אביה, מה יהיה הסוף, האין חתן בנהריה? אך זו גברת היא עדיין בוחרת, אם לך אין אחרת לשם.